ערב טוב לכולם, ערב טוב. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM. כאן ברדיו גלי ישראל, והרדיו המקסים הזה, כאן בגבעת זאב, אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ויצא תשפ"ד. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, אנחנו נגיד תודה לדניאל בן יוסף, מיכאל אנקרמן וכל הצוות המדהים כאן ברדיו גלי ישראל, שדואגים כל שבוע שהתוכנית הזאת יצא לאור, שכוח גדול לכם. אנחנו פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבר של העיר צפת, ועוד תוכנית אקטואליה יהודית. ובואו נתחיל עם זה שאנחנו נגיד ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? וואה, שאלות קשות בימים אלה. מצד אחד לא פשוט, מצד שני אני ממש מרגיש גאולה גמורה. עכשיו, תוך תהליך של גאולה, אבל גאולה היא כרוכה בייסורים, לא פשוטים, לא פשוטים, אבל כן, אנחנו בגאולה. אתה תשאל, אני אסביר, אבל אני אשאל את זה בכותרת, מה שלומך, זה התשובה. זה לא קל לראות, למי שרק מסתכל על על ה חיילים העיקרים והנפלאים שלנו, שלצערנו כל יום אנחנו הולכים ללוויה. כן, זה נכון. זה קשה, זה קשה לשמוע, לראות, במיוחד שאתה מכיר אותם, וזה חברים שלך. אז זה כבר קרוב מדי. כמו שאתה יודע, חלק גדול מאוד זה חברים שלי וחברים שלך. לגמרי. יותר מדי. לא רוצה להזכיר את מי שקרא להם פעם פרזיטים. זה לא הזמן, הרב אמר לי עכשיו שמדברים רק על אחדות. אחדות, זהו. מצד שני, אתה רואה את עם ישראל איך שהוא קם ומכה את אויביו ונוקם את נקמתו, שזה דבר שלא, שהרבה שנים לא ראינו אותו. לא ראינו. הרבה שנים לא רק בהיסטוריה לא ראינו. זאת אומרת, לא רק 2000 שנה של גלות, לא ראינו אף אחד שנוקם את דם ישראל השפוך. לא בפרות קישיניו ולא בפרות אחרות. אלא גם בישראל, במשך שנים, חילו את הטרור הזה. חילו, הספירו, אמרו לא נורא, זה בסדר. צריך להבין אותם. צריך להבין אותם, ודוקיום, וקורבנות שלום, וכל מיני תירוצים מעליבים אחרים. וסוף סוף עם ישראל מתפכח. וההתפכחות הזאת היא יותר מכל דבר אחר. כי בסופו של דבר, מה שגורם מלחמות זה תודעה, מה שמנצח מלחמות זה תודעה, מה שנשאר אחרי מלחמות זה תודעה. חמאס, בדרך. חמאס זה תודעה. זה, מה זה חמאס? חמאס זה אידיאולוגיה, זה תודעה. גם אם אתה תשמיד 100 מחבלים, או 1,000 מחבלים, או מיליון מחבלים. לא משנה להם. לא משנה. זה תודעה. וצריך למחוק את התודעה הזאת מהעולם. עכשיו, היא נמחקת באמצעות זה שאתה מפוצץ בניינים, ואתה הורג מחבלים, ואתה מראה לכולם שזה לא משתלם, שאנחנו נוקמים, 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 והכי כואב שאפשר. כן, מה זה כואב? שיש לך, אין לך פחד ממוות, אין לך פחד שהעם שלך יסבול, אין לך פחד מזה שכל משפחה שלך תמות. אתה מבחינתך רואה את האידיאולוגיה הדתית שלך, שאני צריך להרוג יהודים, אז גם אתה נשאר החייל האחרון של חמאס. כמו היפנים, כל זו הקומות האלה. כל אלה שנשארו שם נשארו שם ביערות. נכון. נלחמו גם אחרי שיפן נכנעה במלחמה. כן, בהחלט. אבל גם אותם ניצחו, צריך לזכור. גם אותם ניצחו. גם את האידיאולוגיה של הנאצים ניצחו, גם את האידיאולוגיה הקומוניסטית ניצחו, גם את האלילות ניצחו, גם את העבדות ניצחו. זאת אומרת, אידיאולוגיה אפשר לנצח. זה אמצעים אחרים, אבל אפשר לנצח אותם. צריך ומהר הרב. ברור. אבל זה העבודה העיקרית שלנו. העבודה העיקרית של כל אחד מאיתנו. אני חושב שהבעיה היא, ועוד רגע נדבר עם רב פיירמן, זה שאנחנו לא כל כך יודעים איפה למצוא את כל התודעה הזאת.
תודעה רעה או את התודעה הטובה? תודעה רעה. תודעה רעה, אנחנו יודעים איפה נמצאת. איפה האידיאולוגיה הרעה הזאת? היא יושבת אצל ברחוב שלהם, היא ניזונת מהקדים שלהם. מה זה שלהם? של עזה? לא. לא. זה בכל, זה בכל הם נמצאים גם בקטר, ונמצאים גם באירופה, ונמצאים גם בארצות הברית, ונמצאים בכל מקום. ברור. רוח, רוח אין לה מקום. נו. אבל את הרוח אתה יכול לנצח. תזכור, כמו שמתתיהו, הניצחון של מתתיהו הוא לא הניצחון בקרב. הוא גם הניצחון בקרב. אבל הניצחון בקרב, הוא הכשיר את הקרקע, ניצחון הרוחני. אוקיי. והניצחון הרוחני זה המנורה, זה המקדש, זה האור, שהוא בסופו של דבר ביטל את כל האלילות בעולם. הרי היום אתה נמצא אחרי 2,000 שנה. נכון. 2,500 שנה. ואתה רואה איך העולם כבר זנח את האלילות. כי מישהו הביא משהו הרבה יותר אמיתי ונכון וקדוש. והדבר האמיתי הזה הוא זה שניצח. זה מה שהביא מתתיהו. אבל נצרות זה לא... נצרות זה הרבה יותר מתוקן באלילות. זה לא, זה, זה עדיין, עדיין יש בזה סממנים אליליים. אלילות על פי הרמב״ם. בכל אופן, אלילות של פעם הייתה כזאת. אבל האלילות הזאת היא הרבה יותר, הרבה פחות גסה מהאלילות שהייתה ברומא, במצרים, ביוון. זאת אומרת, האלילות תוקנה, מתקנת והולכת. יש עדיין איזה 10-20% עובדי אלילים בעולם. אבל זה לא כמו שהיה, זאת אומרת... פעם זה היה כולם. מה? פעם זה היה כולם. פעם זה היה, בוודאי. מתתיהו מצד אחד, וכל העולם מצד שני כמעט. גם אצל היהודים כבר נסחפו אחרי אלילות בתקופתו. כן. אבל המלחמה הפיזית היא לא זאת שניצחה. ברור שהיא הכרחית וחיונית, ובידיה אי אפשר לזוז. אבל זה לא העיקר, העיקר זה התודעתית. וזו הייתה העבודה העיקרית של מתתיהו בניו, לחנך. אנחנו אומרים... להחליף את הרוח. מסרת הגיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, זה הפיזי. תמיים בתיאורים, שעים בצדיקים, וזדים את עסקת תורתך, זה הרוחני. וזו המלחמה הרוחנית שבה הם הביסו את יוון. האור שלהם דחה את החושך, האור שלהם נורא. האור הרוחני שלהם דחה את החושך של יוון. זה פשוט, אני חושב, לא? כן, אין ספק. אבל אני בא ואומר שאלה שאימצו את האידיאולוגיה הזאת, אם פעם היה ברור מי הולך עם האידיאולוגיה של עבודה זרה לעומת מי שלא, ומי שהולך עם דאעש, היום אנשים רק על בסיס זה שהם העלו איזשהו פוסט, רק אז אתה, וואו. הוא, גם. בדיוק. אבל בסוף אתה יודע. חברת תעופה אמריקאית פיתרה טייס. טייס, חברה מוכרת, United Airlines, כי גילו שהוא העלה פוסט בשביל אוקטובר, שמזדהה עם החמאס. אתה אומר, המשוגע הזה, המשוגע כמוטוס, והתעקע בבנייני התאומים. אני אומר, כאילו, כביכול אידיאולוגיה המטורפת הזאת, יש לה גרורות בכל כך הרבה מקומות. אתה יודע, אבל ראיתי את הסקר. ואנחנו נמצא אותם גם ב... לא יודע מה, במקולת השכונתית, ואנחנו נמצא אותם גם באום אל-פחם, ונמצא אותם גם ב... לא יודע, פסגת זאב. אז אתה יודע, כבר היום הרבה מאוד אנשים, בגלל זה, אומרים, אני לא רוצה לקחת סיכון. לא אקח אותם עוזרת בבית, ולא מטפלת בגן, ולא מורה בבית ספר. כי אני לא רוצה לקחת סיכון. לא שכולם רעים, חלילה. לא, ממש. אבל איך תדע, מי נדבק באידיאולוגיה הזאת? זה הסיבה שבגללה ניצח הבוקר בהולנד. המפלגה הימנית הקיצונית שם. למה קיצונית? ככה כולם כותבים. אז אנחנו צריכים לאמץ את הטרמינולוגיה הזאת. המפלגה השפויה.
כבר לא קיצונית. רוב המצביעים בהולנד הצביעו לה. אז היא לא קיצונית. מסתומת. היא באה ואומרת, אני לא רוצה את המוסלמים בהולנד. לא רוצה את ההתפרויות שלהם, לא רוצה את האונס שלהם, לא רוצה את הטבח שלהם, לא רוצה את האידיאולוגיה המרושעת הזאת. לא רוצה אותם. כמו שאתה יודע גם כן ב... שלהם זה לא מאוחר, לא מאוחר מדי. בשבילהם. כן. אתה יודע שגם בארגנטינה ניצח מועמד של הימין. מקווה שעשה דברים טובים. הציבור בעולם מתפכח. עכשיו, זה לא המקום היחידי באירופה. יש גם איטליה וגם מקומות אחרים. צ'כיה. שאומרים, מספיק, מה השתגענו? מה אנחנו צריכים להתאבד? בגלל כל מיני אג'נדות פרוגרסיביות? הם הגיעו לאירופה כפליטים, כבקשי מקלט, אתה יודע, כל מיני הגדרות כאלה. והאירופאים בטוב ליבם כביכול. בסדר? באו ואמרו, אתם צריכים מפלט מסודן ומאריתריאה ומסוריה ומלבנון, אז בואו. וזה מה שמקבלים על ההכנסת האורחים שלהם. כאילו, אז הכי הזוי שבעולם. אבל מה קורה במדינה שלנו, ערב? יהיה טוב. ערב טוב, הרב פיירמן. כן, שלום, שלום. אני בדיוק שאלתי, אחרי סקירה קטנה של... של צריך להגיד הרב דוקטור פיירמן, נכון? ראובן פיירמן, מכון מאיר, שקרח הרב על, על הכל, אבל אנחנו בדיוק דיברנו על מה שקרה באירופה, ואיך המוסלמים נכנסו לשם, ועל הולנד שהצביע בעד, אני לא אגיד נגד, אבל הצביעו בעד להישאר הולנד כפי שהייתה הרבה שנים. ולא רוצים את המוסלמים בהולנד. מבינים שיש סכנה. ואז לא היחידים. ואז אני שואל את הרב שמואל, ומה יהיה פה בארץ? אז הרב אומר, יהיה טוב, ואני אשמח לקבל קצת יותר פירוט. אז מה אתה אומר, הרב פיירמן? אנחנו, אני רוצה לומר לך, אספר לך, שלפני יותר משני עשורים, אני פסקתי הלכה בצפת שאסור למכור ולהזכיר דירות לערבים בתוך צפת, והעולם רעש וגעש, ואמרו לי, אני גזן, ופה ושם. והגיש נגדי תביעה למשטרה, לפרקליטות. רעש גדול, בסוף הצעתי זכאי. וכמוני, חתמו עוד 50 רבנים על, על פסק ההלכה הזה. ועכשיו, כשהיה בפרעות שומר החומות, אז אנשים באו אליי ואמרו לי, כבוד הרב, אנחנו ממש מודים לך, שבזכותך העיר, אין בעיר הזאת ערבים שלא היינו... לא חווינו את הפרעות כמו שחוו בלוד ובאקו וביפו. ועכשיו, בשמחת תורה, אנשים הרי היו ממש מפחדים שיבואו ערבייה הגליל ויעשו בצפת מה שעשו... ינסו. ינסו, כמו, כמו שעשו בעוטף עזה. שוב חזרו אליי, אמרו לי, הרב, תודה רבה לך. אמרתם, אל תגידו לי תודה רבה, יש פה רבי יוסף קארו, אתם יכולים לדעת איך להגיע אליה, תלכו אליה, תגידו לא תודה רבה. זה הלכה שלו. הלכה שלו. ואם אתם רוצים יותר להדר, לכו לרשבי. נמצא גם כאן לא רחוק מפה. זה הלכה שלו, הוא כותב את זה בגמרא. אתם רוצים להדר עוד יותר, לכו למשה רבנו. הקדוש ברוך הוא, תגידו לא תודה רבה. אני רק דבררתי את מה שכתוב שם. אבל אתה רואה היום כמה ההשקפה של התורה היא מדויקת ונכונה. וכמה מי ששמר עליה הרוויח, ומי שלא שמר עליה הפסיד. כן, נכון. אבל אני חושב שמה שהרב פסק, וזה אחר כך רבנים גדולים אחרים הצטרפו, ויש פסק ממש ידוע של הרב קרליץ, ושל הרב שטיינמן, וגם... הרב קניבסקי וגם מורי ורבי רב זלמן נחמיה גולדברג זכרונו לברכה, הם כתבו על זה אחר כך בפירוש בעניין, יש לי לפני מכתב שלהם, בעניין האיסור לא תכונם בזמן הזה, איננו לעלות בזה דעתנו
דת תורה, שאסור למכור קרקע או בית בארץ ישראל לגוי, אפילו שאינו עובד עבודה זרה. אנשים לא תמיד שמים לב שזה, שהם אומרים זה בפירוש לגוי, או לישמעאלי, הם כותבים. ואפילו במקום הפסד גדול ושעת דחק. זה עכשיו אני הקראתי את המכתב שלהם. וזה באמת עשה שינוי מאוד מאוד גדול, מה שהרב אז איז היה הראשון בעצם שככה הכריז על הכל, זה בהחלט עשה עדים גדולים, אבל נראה לי שבזמן שלנו צריך להדגיש עוד שני סעיפים של הפסק הזה לא תכונם. הרי המצווה הזאת, האיסור הזה לא תכונן, הוא בנוי משלושה מרכיבים. אחד זה מה שהרב אמר, שזה... חניה בקרקע. לא, עניין קרקע. ויש עוד שני סעיפים. סעיף נוסף זה לא להגיד שום דבר חיובי, לא לשבח את הערבים ואת האויבים שלנו, וגם לא לתת להם מתנות. ואת השני דברים נוספים עליו, אני חושב שצריך עכשיו להדגיש יותר, בגלל שיש יש בארץ מין שתי, עד עכשיו היו שתי מגמות חזקות. מגמה אחת הייתה מין ניסיון כזה להשפיע על כל עם ישראל, שהלכו על כיוון שתי מדינות לשתי עמים. ומגמה שנייה הייתה לעשות מה שנקרא דו-קיום. מה פירוש דו-קיום? זה להפוך את מדינת ישראל להיות מדינת כל אזרחיה. זאת פה כולנו יחד כקום ביה. כן, בדיוק. זאת אומרת, החלום היה להפוך, לעשות את המדינה כמו קנדה. הרי יש מדינות בעולם שהן מדינות לאומיות, כמו איטליה, אנגליה, צרפת וכו'. אז במדינות הללו יש עם, וישנם אנשים אחרים שהם מצטרפים לעם הזה, או חיים בתוך המדינה, אבל לא בתור עם. ככה זה בהרבה מדינות. אבל ישנם גם מדינות ששם אין עם, אלא כל מי שגר שם, למשל קנדה. הרי אין עם קנדי, אין תרבות קנדית, אין פולקלור קנדי, אין היסטוריה של עם קנדי. אז מה זה קנדי היום? מי שגר בקנדה. הוא יכול להיות דת מוסלמי, או נוצרי, או בודיסטי, הוא קנדי. הוא יהודי. בעזרת השם שלו יהיה שם יהודים. כן, אבל כן, קנדי. כל מי שגר, קנדי. סליחה? בגלל שיעלו לארץ שלא יהיו שם יהודים. כן, זו הכוונה, כן. וישנם הרבה, כבר יחסית, הרבה מדינות שהן בונות את הצביון, כאילו זה מדינת העתיד, זה בעצם סגנון יותר אמריקאי, קנדי, אוסטרליה, אין עם אוסטרליה היום. יש מי שגר באוסטרליה, אין בניו זילנד, אין כל ה... אז ככה הם רצו לעשות מדינת ישראל, שלא תהיה כמו מדינת לאום, אלא מדינת מי שגר פה. ואז בעצם זאת... מה עם מצרים? סליחה? מה עם מצרים? ודאי מדינה לאומית, מדינה ערבית. מצרים? הם גרשו את כל היהודים שם, לא? ב-48. אין נוצרים שגרים במצרים? כן. לאט לאט מצמצמים אותם. הורגים אותם לאט לאט. סתכל מה קרה ברמלה. רמלה, רמלה, ומה קרה בנצרת. בית לחם. כל המקומות האלה שהיו נוצריות, כולם, מה קרה בלבנון. כן, נכון. אם כי שם עניין של דת, אבל הלאום, צד הלאומי, אני חושב שיש היום מגמה מאוד מאוד חזקה בארץ ישראל, בתקשורת והכל, לעשות כולנו ישראלים. יש מין שלטים היום, שלטים באנגלית, עברית וערבית,
רמז כזה, בגלל שדרוזים נלחמים יחד איתנו עכשיו במלחמה, אז זה בעצם מדינה גם של דרוזים, גם של צ'רקסים, בדואים, כל מי שגר פה. ועובדים חזק מאוד על תחום הזה. כי מה שהיו הרעיון של שתי מדינות לשתי ימים, הרעיון הזה הוא נגוז. זאת אומרת, בשלב הזה, עם ישראל ככללותו, הבין שזה לא טוב, כיוון שזה יהיה כמו שעזה, כך יהיה לנו ברמלה וג'נין ושכם. הרב פיירמן לא מצליח להבין. אם אנשים מבינים שיש פה רוח מסוכנת, רוח חמאס, רוח ג'יהאד, רוח דאעש וחיזבאללה וכו', אז מה, אם אתה שם אותם בתוכנו זה לא יהיה. הרי כבר אנחנו רואים בחוש שמי ששם אותם בתוכו וחשב שהם השתנו, לא השתנו. ישרו אותו דבר. אז למה, לא עובד למה זה יותר טוב מאשר שתי... הרי זה כמו אותה מדיאול, זה נשמע כמו, סליחה על הפסוק, יש פסוק, אם תכתוש את היביל במכתש, לא תסור ממנו יבלתו. נכון? פסוק כזה אומר. שגם אם אתה קוטש אותו, זה מה שנשמע ככה. כאילו, מה אתה אומר? הבן אדם, ראית שהרביעי ישראל, שקיבלו את כל ההטבות של מדינת ישראל, בביטוח לאומי, והכל, בכל מכל כל, לא שירתו בצבא, ובקושי משלמים מיסים. ברגע האמת, הם יחד עם חמאס, וככה היה בשומר החומות, לא? כן. אז מה ההיגיון? תת להם... אבל אלו... הם קיצונים. הם, ומי שרשעה וכל זה, הם עזתים, הם חמאסניקים, הם חיזבאללה. אבל ישנם ערבים טובים, ערבים שהם, כן, כן, זאת הגישה, כאילו, זה השדר. ולכן, איתם אנחנו נעשה, הם מתונים, הם לא קיצונים, הם יהיו טובים. ולכן, מנסים להגיע למין התבוללות כזאת, זאת אומרת, להפוך את מדינת ישראל לקנדה. עכשיו, מה שאני חושב ש... תראה, בסוף הם מסתכלים על קנדה ואומרים, תשמע, מה רע? כן, בדיוק. זה מדינה מקסימה. אין שם מכות, אין שם זה. קצת הפגנות של הפלסטינים. מה זאת אומרת? ראש ממשלת קנדה, טרודו, שהתבטא בעד הפלסטינים, בא למסעדה וגירשו אותו בבשת פנים. מה, בגלל שהוא לא התבטא בעד הפלסטינים? לא, הוא התבטא בעד הפלסטינים, אבל לא מספיק... חמלה לרוצחים. כן, לא מספיק חמלה לרוצחים, אז גירשו אותו במסעדה. כן. מאוד לא מתאים לקנדים. זה כמו שבניו יורק טיימס, לא יודע... לכם לעיתון הזה שהוא מאוד מפורסם בעולם, ניו יורק טיימס. שהוא כולו תמיד פרוגרסיבי ותמיד בעד הכושים ובעד ה... בעד כולם. בעד כולם פלסטינים, חוץ מיהודים, למרות שהבעלים שלו יהודי. בעדם הבעלים עדיין יהודים. לא, אבל יש שם הרבה בכירים יהודים, תומס פרידמן וחבריו, נכון? תומס פרידמן הוא אחד הכתבים הבכירים שם, כן. כן. אז באו שם פלסטיני ועשו להם שם מומה בתוך הניו יורק טיימס. אבל מה, אבל אנחנו שלכם, זה לא קשור בכלל. הם לא מבינים את זה. מייצגים את המערב. אתם מייצגים את המערב. זה כמו שהמחבלים התבייתו דווקא על בערי, ודווקא על הקיבוצים השמאלנים. למה? אז זה נגד האידיאולוגיה שלכם. הם הכי חברים שלכם. זה הכי מפתיע בכל הסיפור הזה. הם רוצים להראות שזה משהו מהותי. כמה שתהיה נחמד, אתה לא שלנו שלום. זה בערך כמו היטלר. היטלר, מה זאת אומרת, אבל אני כבר מדבר גרמנית, ואני למדתי את השפה, ואני למדתי את התרבות, ואני שר את השירים הנכונים, ואני מנגן את וגנר, ואני אוכל את האוכל שלכם. זה לא קשור, אתה יהודי, שלום. כן. יש בדיחה כזאת, שמספרים ששני גרמנים שהם עזבו את גרמניה ועברו לגור שם בארצות הברית. אז אחד גרמני אומר לשני, שני גויים גרמנים, אחד אומר לשני, אתה מתגעגע למולדת שלנו? והשני אומר, לא,
למה? כי אני לא יהודי. זאת אומרת, היהודים גרמנים היו יותר גרמנים מהגרמנים. הם התגעגו למולדת. בדיחה עצובה. בכל אופן, מה שפה אני חושש שזה יקרה בארץ, יהיה מודגש מאוד מאוד חזק האג'נדה השנייה. כולנו ישראלים, וכולנו יחד, אנחנו ביחד. איך הרב, אנחנו רואים מה קורה היום בעם, רואים מה קורה היום בצבא, רואים מה קורה היום בשטח, בכל ההתנדבויות. אנחנו רואים פה מגמה הפוכה, רב. לא, זה ברור, הרב אבית, זה ברור שאתה צודק, שעם ישראל הוא עם בריא. והצבא, בצבא אתה מרגיש את הבריאות הזאת בצורה... מה רב, אומר שיהיו כאלה שינסו לדחוף אג'נדה כזאת עכשיו? הרי תשמע, אנשים ניסו להכיל אותנו בכפיות שטויות והבלים. תמיד. נו, אבל הם לא התפקחו? אנשים נוטים לאמץ אשליות. יש נטייה טבעית לאדם שמוכרים לו אשליות, כמו תשמע חביבי, זה נשמע מעולה. אושר, נמכור לך את האושר בשלוש קורסים של 20 דקות. שלם 2,000 שקל, 20 דקות, כל קורס אינטרנטי, תהיה מאושר באדם. תרזה, תהיה מאושר ותרוויח 50,000 שקל בחודש. שלום בית, בריא, רזה, תאכל מה שאתה רוצה ותהיה רזה. הכל, בדיוק. בדיוק. רק תשלם לי. רק תשלם לי. כדי שזה לא ישפיע עלינו, אנחנו צריכים להיות מוכנים לזה מראש. נכון שעכשיו בצבא יש תהליכים כאלה, אבל התהליכים הללו הם מאוד מאוד חזקים נגד מדינה ערבית שכנה. אבל בתוך החברה, אני לא חושב שאנשים נפל להם הסימון ואמרו, אנחנו לא נהיה חברים שלהם. וכמו שהם נלחמים בצבא, אנחנו צריכים להילחם בעורף. מה זאת אומרת להילחם? זה לא כמובן מלחמות של נשק, אבל באופן רוחני צריכים להתגייס, לעשות משהו שהוא קשה. מה זה קשה? למשל לא לקנות, למשל לא לקנות בחנויות של הערבים. אתה יודע שלמשפט הזה, רב הרמן, אתה יכול לקבל תיק במשטרה. לא חוקי, רב. לא, באמת, זה דבר... אז אני חוזר בי אם זה לא חוקי. אבל... אבל אתה יודע שעל פי ההלכה כתוב שיש מצווה לקנות דווקא מיהודי. זהו, מה ש... לא קונה מידי ביתך. כן, צריך לנסח את זה ככה, אולי. ואני באמת, זה מה שאני עושה. יש נגיד חנות רשת מאוד גדולה, מפורסמת, ששם מוכרים זרים, גויים, מוכרים שם ברשת. ויש רשת ששם, כמו למשל אושר עד, ששם הם מקפידים שרק יהודים ימכרו, או מישהו שהוא לא אויב ישראל. אז אנחנו פעם היינו קונים בכל מיני מקומות, כיוון שזה יותר משהו נוח, עם חנייה ועוד דברים כאלה. אבל מהטבח, מה שקרה, אני פתאום הבנתי שהערבים של ארץ ישראל, הם לא התנגדו באופן גלוי לטבח. הם פשוט שתקו. כן? אם אתם זוכרים, כשהיה שם בחווארה, היו שם פיגועים והרגו יהודים שם, אז כמה התחילה שם איזו קבוצה של יהודים, הלכו ועשו מחאה נגד זה, ותוך כדי מחאה גם זה גלש לזה שהם פגעו ברכוש של ערבים שם. במכוניות, שרפו כמה מכוניות, עשו שם אולי שם דירה או שני דירות, משהו שם פגעו, שרפו, עשו משהו, דברים כאלה. אז הרבה מיהודים בארץ ישראל, גם דתיים, גם שמאל, גם חלק, גם ימין היה,
הם התנגדו לזה ודיברו על זה בפירוש, אנחנו לא רוצים לקחת חוק בידיים, ושם היה מדובר רק על רכוש, כן? לא מדובר על חיים, כן, וגם מדובר על פיגוע. רכוש, פגעו רק ברכוש, אף אחד לא נפגע פיזית אישית. ולמרות שאני לא מסכים עם זה, אבל אני רואה שהם אספו 2 מיליון שקל, יהודים סתם, בינם בין עצמם, אספו 2 מיליון שקל לפצות, לתת את זה למישהו שנפגע שם. למרות שיש להם ביטוח, וביטוח מפצה את המכוניות שנצרפו הכל, לא משנה, הם הביאו... מערב אומר שכשיש בעם אנשים שלא מרוצים מפעולות אחרות של אנשים שבעם שלהם, אז עם יודע לקחת את עצמו בידיים ולהראות להם שאנחנו מתחרטים על זה. אבל פה הוא אומר לך, לא... ופה אתה אומר, לא ראינו אף אחד מהמוסלמים פה במדינת ישראל שהגיע כדי לעזור לתושבי בארי לברוח וכדומה. לא, יכול להיות. אני רוצה... כי אני דווקא שמעתי כן סיפור, כל מיני בדואים וכדומה שניסו לעזור שם. לא, שהם נהרגו שם. גם שנהרגו וגם שניסו להגיד לטרוריסטים, לא, הם אחים שלי, תעזבו אותם וכדומה. והם הרגו את כולם. והם הרגו גם את הבדואי וגם את היהודים. כן, כן, נכון. לא, מה שאני רוצה להסביר שוודאי ישנם יחידים, אנשים טובים. גם בבדואי בסדרות. שממש ניסה להציל משפחה והוא בסוף נהרג ביחד שהוא הגיע לתחנת משטרה. השאלה היא לא שאלה על בודדים. השאלה היא השאלה הכללית. האם בחברה הכללית הערבית היא תומכת חמאס או מתנגדת לחמאס? אז ראיתי כעת איזה מאמר שמראה את הקשרים שיש בין חמאס לבין המפלגות הערביות בישראל. קשרים ברורים. אותם אנשים נמצאים פה ונמצאים פה. אותם כספים עוברים מפה עוברים לפה. כן. אם אתה מדבר על מפלגות... הרב אומר שיש פה תושבים שאינם יהודים, בין אם בדואים, בין אם ערבים, בין אם מוסלמים, בין אם נוצרים, שחיים פה כמו גר ותושב. אז זה תלוי. גר ותושב זה אחד שבא ואומר, אני מקבל עצי 7 בתות מנוח, ואני מקבל את העובדה שאתם בא לארץ ישראל. נכון. אני בא אליכם שאתם תקבלו אותי. ברגע שיש פה מישהו שיושב פה ואומר, אני בעלים על הארץ לא פחות ממך, הוא לא יכול להיות גר תושב. לא, אדם כמו יוסף חדד, איך שקוראים לו. אז הוא מקבל את עם ישראל. הוא בא ואומר, הוא הכי גר תושב. מה? הכי גר תושב שבעולם. הכי גר תושב, נכון? אבל, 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 אבל זה... זה, אני אומר, זה כאשר אתה בא ושאומר, אני מבין שאת מדינה יהודית, אני מקבל לעצמי שאת מדינה יהודית, מדינת ישראל, ואני מוכן לשמור את החוקים, את זה, את זה, ואת זה, ואת זה, וכו', ומסים. אבל ברגע שאדם בא אומר, אני מצפצף על החוקים, נוסע במהירות 120 בפי שכתוב 90, ועוקף בקו לבן, ולא משלם מסים, ולא משלם ביטוח לאומי, וכו', ומרמה, מה? אני ניסחתי את זה לעצמי בצורה כזאת. אמרתי, לפני הטבח, אני התייחסתי לערבים שגרים בארץ ישראל, התייחסתי להם כמו כל אדם, בתור בן אדם, שהתורה מצווה לנו להתייחס אליהם בצורה חיובית, כמו שאברהם אבינו אומר, התברכו בך כל משפחות האדמה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו. וכמו שרב קוק אומר בהרבה מקומות, שיחס צריך להיות לכל אדם, הוא יחס של אהבה, יש לו את זה במידות הראייה, הרב קוק אומר, אהבת הבריות צריכה להיות חיה בלב ונשמה, אהבת כל אדם בייחוד, ואהבה וכו', כן, אומר, וצריך לעזור להם וזאת הייתה הגישה שלי לערבי ארץ ישראל, שמי שגר פה בתור בן אדם, אלא אם כן הוכח אחרת. זאת אומרת, אם הוא, אני רואה שהוא מגלה משהו בתור אויב, או איזשהו אפילו דבר קטן, שהוא סתם צועק לי משהו ברחוב, משהו נגדי, אז אני מיד מתייחס אליו בתור אויב. ככה זה היה לפני הטבח. אבל אחר כך, אחרי, זאת אומרת, עכשיו מה שקורה, אני מתייחס לכולם בתור אויב, אלא אם כן הוכח אחרת. זאת אומרת, אם אני רואה שכמו שיוסף חדד, או שכל, או יש עוד הרבה, ישנם ערבים טובים, אנשים טובים, ישרים, אוהבי ארץ ישראל, משתפים פעולה, עוזרים לשבק, יש כל מיני,
אנשים שמצילים את יהודים, מוכנים להציל, אז אני מתייחס אליהם בצורה חיובית, טובה. אבל רק אם הוא, אם אני רואה את זה, איזשהו דבר שהוא בפועל, מגלה את זה בפועל. ספר לך סיפור. אבל סתם ערבי, מספיק שהוא אומר את זה? רב רובן, ספר לך סיפור. כשתבוא אותי למשפט, על הנושא של מחיר הדירות, אז אלה שימוע בפרקליטות מחוז צפון. הגעתי לפרקליטת המחוז, ואז אני אומר לה, את הדברים שאמרת עכשיו, כל עוד הוא לא מוכיח את עצמו שהוא בסדר, בחזקת חשוד. אז היא אומרת לי, זה לא נראה לך גזענות? אמרתי לה, תקשיבי, איך עושים בדיקה בנמל תעופה לוד? איך היא תראי? כן, ברגע שהבודקים שרוצים לדאוג שלא יהיה חשד, הם בודקים כל אחד, אבל כשהם קוראים ערבי, הם בודקים אותו פי שלוש, נכון? היא אומרת לי, נכון. והם רואים שהוא נקי, אז נותנים לו לעבור. אותו דבר במחסום, אותו דבר בכל מקום אחר. אז מה, את רוצה להגיד לי שהם גזענים? היא אומרת לי, לא. אז למה את אומרת שאני כן גזען? היא אומרת לי, זה מותר לעשות ככה ואסור לומר את זה. אז את אומרת, אמרת לה, את רוצה לחנך אותה לצביעות כאילו. זה לא עובר. אם אלה שאחראים על הביטחון, שיודעים שאם יהיה תקלה, שיהיה פיצוץ, שיהיה משהו, זה אחריות שלהם, הם בשכל הישר שלהם יודעים ואומרים, כמו שאמרת, כל אחד חשוד עד שלא יוכח אחרת. למה? כי ככה, כי מה לעשות שזה חלק מהתרבות שלהם, וזה חלק מהדת שלהם, וזה חלק מהאידיאולוגיה שלהם. אז תבדוק, תבדוק. אם אתה רואה שהוא נקי, בסדר, אם לא, זה כמו... כן, אז אני חושב שזה צריך להיות, אנחנו גם, כמו שהיא אמרה, היא אמרה, מותר לעשות ככה, אסור לומר את זה, אז אנחנו צריכים בפועל לעשות ככה, להתייחס לנסות לעשות בנפשנו שינוי גדול ביחס לאוכלוסייה אזרחית רגילה, בתור חשודים. אז למשל, אני אפילו משתדל, ואני גם אומר לתלמידים שלי, אני מאוד ככה ממליץ להם, לא להגיד אלן. כשאתה אומר שלום, אז זה משהו אחר מאשר להגיד אלן, או סבבה, או להשתמש בשפה שלהם. וזה נכנס לתרבות שלנו, אנחנו לא שמים לב, אבל זה לא עניין טכני כזה או פורמלי שאתה לא אומר איזושהי מילה בערבית. זה עניין מעמד נפש, איך אתה מתייחס לזה, מה זה בשבילך העם הזה שיושב בתוכנו. ולכן... עבור ון, אתה רוצה לייצר פה כעת איזשהו תהליך רוחני בכולנו, על השולחן, בלי למצמץ, ולבוא ולומר, אנחנו מתבדלים מהם, כמו שחכמנו אמרו, אל תשתה איתם יין, אל תאכל איתם, אל תלך לחתונות שלהם. אני רק רוצה לומר שאתה לא ממציא את זה, כן? מה שאתה אומר עכשיו זה הלכות ברורות, כן? כן. תשמור על ריחוק. אני רוצה לספר לך סיפור על זה, שפעם היה שר בממשלה, קראו לו נבון, היה שר החינוך, והוא ניסה לעשות, לפני האינתיפאדה הראשונה, איזשהו תהליך חינוכי, בתי הספר, של מפגשים של יהודים וערבים, ואבא אז היה הרב הראשי לישראל, ואמר לו, לא מקובל עלינו, שזה יהיה בבתי הספר דתיים, אנחנו לא מסכימים, בשום אופן לא. כן, זה יוסי שריד היה. כן, לא, זה היה, לא, היה תקופה שהיה נבון שר החינוך. ואז הוא בא לדבר עם הרב, אמר לו, למה לא? הרי שנינו גדלנו בעיר עתיקה, והיה לו גם יהודים וגם ערבים ביחד. אמר לו, כן, אבל אף פעם לא אכלנו ביחד. שלום, שלום יפה ברחוב, כן. לאכול ביחד אף פעם לא, להתחתן ביחד בוודאי שלא. ומה שאתה מנסה לייצר, אתה מנסה לייצר חיבור שלא יחזיק מעמד. אמר לו, הרב, דע לך, החיבור הזה יביא לך נזק. הוא ייצור, ובאמת אחר כך פרצה האינתיפאדה הראשונה. הרעיון הוא לבוא לומר, דע לך, זה לא, אתה מנסה להדביק מה שלא יכול להידבק, אתה יוצר פיצוץ.
ביטוי יפה, כן. כן, אנחנו צריך להיות ברור, כאילו מעכשיו, צריכים לנסות ככה לכולם שיהיה ברור שאנחנו לא חברים שלהם. אפילו התעוררה לי שאלה שאני אולי בהזדמנות הזאת רוצה לשאול את הרב בתור פסק. למרות שאני חיפשתי ואני חושב על זה הרבה ומעניין אותי הנושא הזה. במסגרת של לא תיכונם שאסור לתת להם מתנות, אם נגיד יש מצב כזה שבא אליי סבל. סבל? סבל לא יהודים, ערבים. והוא מביא מקרר ב-50 בחוץ, והוא מביא מקרר לקומה שלישית בלי מעלית, מכניס את זה הביתה אליי מקרר. ואני שיקמתי אותו, משלם לו 150 שקל, נתתי הכל. האם מותר לי, האם זה נכון אולי ככה נגיד, להציע לו כוס מים? הרי זה מתנה. אז באופן טבעי, אני אומר, ודאי שכן. בן אדם בא אליך הביתה, עזר לך, למה לא לתת לו כוס מים? הרי זה נטייה טבעית, אנושית. אבל במסגרת הזאת של שעכשיו דיברנו, האם נכון להציע לו כוס מים? אתה שואל את זה באופן תיאורטי. כן, כן, תיאורטי. שנמצאים כעת בעזה, חיילים שנמצאים בעזה ורואים את כל הפלסטינאים עוברים מהצפון לדרום, הם שואלים את עצמם את השאלה, הערבים מבקשים מהם מים. ואומר לך אחר כך שוקרן, תודה רבה. והוא אומר לעצמו, הערבי הזה שאומר לי עכשיו שוקרן, תודה רבה, הרבי לפני חודש וחצי, חגג ורקד כששחטו והרגו יהודים. האם אני אתן לו מים או לא אתן לו מים? לא, אבל השאלה היא מי אפשר להסתמך על זה שלא כולם רקדו. בסדר? אבל... בוודאי שהיו ערבים שלא היו שמחים עם מה שקרה. אבל זה בדיוק מה שאומר הרפאה. עכשיו, מה הדיפולט ומה החריג? אני שומע. אני חושב שהפחד של אלה שחושבים שזה היה דבר נורא, הפחד שלהם לבוא ולהגיד שזה היה דבר נורא, כי הם יודעים מה יעשו למשפחה שלהם. שישחטו אותם. או שישחטו אותם, או שלא יודע מה. בסדר? אפשר רק לדמיין לבד מה הערבים מסוגלים לעשות. לצערי כבר לא צריך לדמיין, אפשר לראות. אני חושב שהפחד שלהם מזה... אבל הם רקדו ברחובות, לא מפחד. לא, מי שרקד ברחוב זה משהו אחר. כולם רקדו. מי שחילק בקלאווה זה משהו אחר. אתם יודעים, אני גר במזרח ירושלים, אני גר בין הערבים. כן, כן. ואני רואה פה תגובות שלהם. זה לא יחידים. זה, כשנפלו פה, כשהייתה פה הזקה וירו על ירושלים פתילים, הם עמדו על הגגות ועל החלונות ומחו כפיים וצרחו מרוב שמחה. זה לא יחידים, זה לא פה ושם. אף אחד לא הכריח אותם לחלק בקלאוות. זאת הנטייה, נטייה שלהם. זה כעם, שוב, העם ככה מגיב. סליחה? זה הכל המון ככל ש... זה הכל ההמון כן, של... כן, כן. כל הציבור, הציבור זה, ככה. זה מראה באופן כזה. גם הסקרים, אתה יודע, רבה ויסקרים, כמה תומכי חמאס יש ביהודה ושומרון. כן, אבל שוב, אם מתקשרים אליך, ואתה לא יודע אם זה החמאס שואל או לא, אני מנסה לחום באנגלית, play devil's advocate. לא הבנתי, עברית. רבי חומון, devil's advocate בעברית. אני מנסה לשחק אותה לצד השני שנייה. הבנתי. בסדר? אז אני בא ואומר, תקשיב, מתקשרים אליי הביתה, בסדר? ושואלים אותי למי הייתי מצביע. איך אני אמור לדעת אם זה לא חמאס בצד השני של הטלפון? השאלה שלך נכונה. כמו שאנשים חיים מתוך פחד, אין לך מושג מה באמת הם חושבים. אבל, כמו שאמרתי קודם, הם מוחאים כפיים לא מתוך פחד, לא מתוך זה שמישהו מכריח אותם משהו לעשות. זה יוזמה אישית, פרטית. וגם אני אוסיף על הדברים האלה, כמו שאתה יודע, כשאבי מלך לקח את שרה, אז הקדוש ברוך הוא עצר בעד רחם לכל בית אבי מלך. שמפרשים מה הם אשמים, אבי מלך אתה. אבי מלך אתה, ואתה
יכול למחות בו. מה, אני עם חבא ומלך, הוא ישחט אותי. הציבור אחראי על מה שעושה המנהיג. כמו שאנשי שכם היו אחראים על מה שעשה שכם בן חמור. אתם יכולים לעשות מרד. אנישה קולקטיבית. לא, אתם, אנשי, זה לא, זה אתם אחראים. אם יש משטר שחיתות בסדום, אז כל סדום אחראית. אם יש משטר שחיתות בשכם, אז כל שכם אחראים. אם יש אנשים שצוחקים על שמשון, לא כולם שם שותפים בצחוק. יש רק חלק שנמצאים על הגג, 3,000, אבל יש עוד הרבה שלא רואים אותו בכלל. אבל כל הבית קורס על כולם, כי כל מי שהיה שם שותף, הוא שותף. זאת אומרת, גם... כן. כן, סליחה, יש פשוט סיפור גם היסטורי שמוכיח את דברי הרב. יש בה, כשבאו לצ'רצ'יל ואמרו לו איך הוא מתכנן להפציץ את דרזדן, הרי יש שם הרבה חפים מפשע. אז צ'רצ'יל אמר איזשהו משפט שהוא נהיה כזה מפורסם, כזה כמו מין לוגו כזה. הוא אמר, בגרמניה אין חפים מפשע. והם הפציצו את דרזדן ונהרגו שם בהפצצה הזאת בין 150 ל-200 אלף אנשים בהפצצה הזאת אחת. כיוון ש... מה זאת אומרת? אתם בחרתם בו, אתם אחראים על המנהיג שלכם. זה שאתה אישית לא רצית את היטלר, אז למה לא עזבת? היו גרמנים שהם... עזבו את גרמניה כשהגיע הנאצים, למשל שם ולטר אולברכט היה אחד שם, אחר כך היה מנהיג של גרמניה החדשה, או ברטולד ברכט, והיו הרבה אינטלקטואלים, אנשים חשובים שהתנגדו לנאציזם, הם עזבו את גרמניה. גם בעזה יש הרבה אנשים, אני שמעתי שב-6-7 שנים האחרונות, עזבו את עזה משהו בסביבות 350 אלף איש. אז למה הם לא עוזבים את חמאס? כי היום המצרים לא נותנים להם לעבור. ולא ראיתי 22 מדינות, לא ראיתי אף אחד מתנדב לקחת אותם. מדהים, נכון? כולם יודעים להתלונן שהמצב שם נורא, כולם יודעים להתלונן שישראל מפציצה, לא ראיתי מדינה אחת. בוא תגיד, אני לוקח 20, 50, 200, 100 אלף עזתים, אליי למדינה. זה כבר עניין תוכנית אחרת, רבי. מה הפתרון האמיתי בעזה? אחרי שה... לא, אני שואל... אני בא ואומר, בסדר? יהודים נטבחו באוקראינה, מדינת ישראל אמרה, תקשיבו, יהודים באו לישראל. כן. רגשנו אחריות. אמת. נכון? כן, כן. אפילו לא רק ליהודים, גם לגויים אוקראינים אנחנו נכנסנו. נכון. עשרות אלפי גויים. בסדר, כל המדינות באזור עשו את זה. בסדר? יש לי רוסיה מלחמה עם אוקראינה. אוקיי, כמה אוקראינים יצאו לכל המדינות הסמוכות? כל המדינות הסמוכות. זה 6-7 מיליון איש. ופה מצרים לא מכניסה אדם. עשו טובה גדולה, הכניסו את התינוקות לבית חולים. צודק. צריך לדבר עם בית. אני חושב שיש גם עוד נקודה שצריך להדגיש אותה, אני חושב שגם חשוב. יש מצבים כאלה שאנחנו לא יכולים לא להיות איתם באינטראקציה פה. אנשים עובדים באותו משרד, ערבי ויהודי, בבית חולים, אתה נכנס לקופת חולים, אח שם או אחות ערבייה, אז נכון. מה, אתה לא יכול לא להיות איתם באינטראקציה. אבל במקרים כאלה, אני חושב שזה חשוב לא להיות נחמדים. הכל להתנהג בצורה עניינית. פה צריך לחתום על הטופס, אני חותם, או אני נותן לה לחתום, בבקשה, פה צריכים... מה זה אומר, לא להגיד בוקר טוב? כן, נכון, בדיוק. באמת, לא להגיד בוקר טוב? כן, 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 ואני חושב שזה במסגרת הכנה ללא להתערבב איתם. לא נגד הגישה הזאת של שמנסים לעשות מדינה דו-לאומית. לא חייבים להגיד בוקר טוב. אפשר להיכנס, כל מה שנוגע לקשר אנושי אישי לא צריך להיות. רק ענייני. כמה זה עולה, אני משלם, וזהו. לא צריך
משהו שהוא מראה לחברות. אני לא אומר שזה צריך דבר נורמלי, אני מבין שזה לא נורמלי. שנייה, אבל להגיד לסבן שסחב לך את המקרר, שלוש קומות, להגיד לו תודה מתי שהוא מסיים, אפשר? שום דבר, לא. לא להגיד לו תודה שהוא סחב לך את המקרר שלוש קומות? לא, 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 צריך לשלם. הוא לא עשה את זה בשבילי. הוא לא עשה את זה. הוא עשה את זה בשביל לקבל 150 שקל. אני אסביר, רבי. שואלים אותי אנשים שלומדים באוניברסיטה, למשל, שיש שם סטודנטים ערבים. עשיתי מה לעשות. אני אומר, כמו שכתוב בהלכה, שלום אומרים. אבל שום סחבק, שום קפה ביחד, שום מוגה ביחד. זה משהו אחר. אני דיברתי פה על להגיד תודה ולהגיד בוקר טוב. שנייה. אותו דבר אני אומר לבנות שירות לאומי, שני עובדות בבתי חולים שיש שם ערבים. אל תשתי איתו קפה. אסור לשתות איתו קפה. שלום שלום, כן, זהו. אבל לא בשום אופן, לא שום דבר של קרבה. נכון. לא סטודנטים, לא עובדים בעבודה, שום דבר. שום דבר. גם, כן, אבל אני חושב שיש פה הבדל. כי ברגע שמדברים בצורה כזאת נחמדה, אז זה גם גולש ליחסים אישיים. נו, מה היה אצלך, ואיך היה בחתונה, ומה אכלתם שם? אוי, אולי תעביר לי בבקשה את ה... מתכונת, איך אתם עושים את השישליק שלכם, זה אין לזה סוף. אם אתה לא שם את זה בצורה חדה, חד משמעית, שאנחנו לא חברים, אנחנו לא עושים שום דבר בתור איבה, אבל אנחנו לא חברים. אם אנחנו לא נהיה בצורה קיצונית, כל כך חד משמעית כלפיהם, יש סכנה שאנחנו נגלוש למדינה דו-לאומית, למדינת כל אזרחיה וקנדה. ואין סכנה אחרת שהבן אדם שמביא לך את המקרר, אתה לא תציע לו כוס מים ואתה לא תגיד לו בוקר טוב, אז הוא דואג מתי שהוא מחבר את המקרר, גם להוציא איזשהו משהו שאחרי שבוע רק תשים לב שמשהו שבור, או שמתי שאתה נכנס... הוא ממלא יעשה את זה. אני לא יודע. אני לא יודע, את כל ה... אני חושב שהוא גם ככה... אתה נכנס לקופות חולים, אתה נכנס לבתי חולים, כמות הרופאים הערבים, אחיות, בתי מרקחת, פוצצים בערבים היום. כן, תודה רבה. אני מתכוון, תודה רבה בלב. בפועל אני משלם, וזהו. אתה אומר שהם יכולים להזיק, גם ככה הם מזיקים. אני פעם, בדיוק בשבת הזאת, נתתי שיעור לקבוצה של אנשים שהם כאלה עמידים, עשירים ככה, ואוכלים במסעדה יוקרתית, והם התפארו כמה איזה אוכל היה טוב של, שהיה שם שף, אלי. והוא קורא לעצמו אלי, כי ואין לו מבטא, הוא מדבר בעברית חופשית, אפילו לא מבטא, לא יודעים, לא מרגישים עליו, אבל הוא אלי. אז אני אמרתי להם שאני בטוח שאלי ירק להם במרק. נו, מה? למה אתה חושב ככה? אמרתי, כיוון שהוא מתייחס אלינו כאויבים. אם היהודי היה נאלץ, נגיד, הוא היה עכשיו בשבי ועכשיו מכריחים אותו שהוא נאלץ לעבוד אצל חמאס ולהגיש אוכל לחמאס. והם... האם הוא לא היה יורק להם באוכל, אם הוא יכול? כן, היה יורק. כי הם אויבים, הם מענים אנשים, הם רוצחים, הם רוצים להרוג אותו. אז הערבים הם לא פחות אידיאליסטים מאיתנו. הם מתייחסים אלינו בתור אויבים. אלא אם כן, הוכח אחרת. אם עלי הזה הוא אדם טוב, והוא מגנה את הרצח, הוא נגד חמאס, הוא אדם טוב, אז אנחנו ודאי צריכים להגיד לו תודה רבה ושלום ויחס חיובי, טוב, בתנאי שהוא אכן מביע את השעת נפש שלו נגד חמאס, והוא מביע יחס חיובי ליהודים, אז הוא הופך להיות לגר תושב, וזה משהו אחר, אז אנחנו מתייחסים עליו מאוד יפה וטוב. כמובן גם איתו אנחנו לא מתערבבים,
אבל יחס חיובי. אבל כל עוד שהוא לא מביע משהו חיובי, אז הוא בגדר חשוד. חשוד זה כמו שבצבא, יש ספק, אין ספק. הוא חשוד, אז הוא ודאי ירק לך במרק. לכן אני לא הייתי אוכל במסעדה, ששם אני יודע ששם יש סכנה כזאת. אז הם כולם ככה קצת התמרמו, הם התמררו האנשים, ואני חושב שהם לא ילכו יותר למסעדה של עלי. אני רוצה לומר לך שאימא שלי אף פעם לא הייתה מסכימה לקנות במקום שיש שם ערבים. לא ממאפייה, לא ממסעדה, לא משום מקום. היא אומרת, אני לא יודעת מה הם שמו, מה הם לא שמו, אני לא קונה משם. מה שנקרא, אל תיטוש תורת אמך. אני אף פעם לא קונה, אמרת, למה צריכה להסתכן, לך תדע מה הם שמו, מה הם שמו. ושוב, אני אומר, זה רק במקרה שאני לא יודע. שזה מצב של ספק. אבל אם אני יודע שיש אדם חיובי וטוב, אז אני לא גזען, אני לא מתייחס אליו בגלל שהוא ערבי, אני מתייחס אליו בצורה שלילית. זה לא נקרא גזענות. זה בגלל שאני הוא חשוד בעיניי באיבה, באויב. זאת נראה לי גישה צריכה להיות. תודה רבה רב פיירמן, ממש... תודה רבה פיירמן, שכח גדול. כן, גם לכם תודה רבה, ובעזרת השם, אנחנו כולנו ביחד ננצח בצורה של עם ישראל ננצח, וככה אנחנו נבנה את המדרגה הבאה שמביאה לבית המקדש. אמן ואמן. תודה רבה רבה פיירמן. גם לכם תודה רבה, שלום שלום. אה, ואתה להגיד שקצת קשה לי? אני רואה, לא צריך להגיד, אני שומע לך. אבל הוא אמר לך, אתה צריך לשנות משהו. לא, ברור שאני צריך לשנות. בסדר? אני חושב שכל מדינת ישראל משנה. בסדר? אבל אי אפשר להתעלם מזה שיש פה 20% מהאוכלוסייה, שבסוף אנחנו צריכים... השאלה איך אתה מתייחס אליהם. היום היחס הוא, יחס, מה שנקרא... של אפליה חיובית, אפליה מתקנת קוראים לזה. לא, מזה מזמן אמרתי שלא יכול להיות שפקולטות לרפואה מתמלאות באנשים עם פסיכומטרי נמוך יותר, רק בגלל שהם ערבים. אני חושב שזה, מה זה הדבר הזה? צריך להיות שוויון לכולם. אבל למה שוויון, אתה אומר? כי העם הזה הוא עם ששמח ב... צרתי. אז כמו שהיום אתה שומע שמישהו אחד משבח את את הטבח, הורסים לו את החנות, מפטרים אותו מהעבודה, זה לא יכול להיות, נכון? הוא אומר, זה לא, זה, עכשיו, כשאדם רותח, אז אתה ככה מתנהג. גם אחר כך תתנהג בצורה כזאת. היום אנשים לא מעסיקים ערבים, לא מלצרים, לא בשום מקום. למה? אתה אומר, אני לא רוצה אותם איתי. אז הוא אומר, מה יהיה מחר? תשכח? ומחר הוא ישתנה? זה לא פשוט, כי הלכה אומרת שכן צריך להגיד שלום לכל אדם ברחוב. טוב, אבל אנחנו ממש כבר גולשים וצריכים לסיים, אבל נגיד תודה לטכנאים של רדיו גלי ישראל, נגיד תודה לאורי, ותודה למורן ורבן הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. כאן נסיים את אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ויצא תשפ"ד. בשורות טובות לעם ישראל וגאולה שלמה בעזרת השם בקרוב ממש. אמן ואמן.